שוב שלום רב לדוקטור ארקדי קוטלר, מומחה לשיטות ביקור שונות. שלום רב. דוקטור, היום אנחנו נדבר על ביקור אוזן של דוקטור פול נוז'יה. בשמחה רבה. מי זה דוקטור פול נוז'יה ומהי השיטה שלו? דוקטור פול נוז'יה זה רופא נוירולוג צרפתי שמאוד מאוד הסתקרן מהו התפקיד של אפרכסת האוזן והאם יש תרומה טיפולית של אותו האיבר, הכביכול מאותר, בעצם כל תהליך טיפולי. ואשמח לענות על השאלות הבאות. אוקיי, איזה בעיות ניתן לפתור דרך השיטה הזאת הייחודית של דוקטור פול נוז'יה? גם לשיטה הזו קיימת רשימה די ארוכה של ההתוויות, של הבעיות שניתן לטפל בהן באמצעות השיטה. כאשר השיטה ידועה בניטרול או הרגעה של כאבים ממקור שונה, השיטה משפיעה היטב על מצבים אמוציונליים, לחץ נפשי, דיכאון וכו'. ודברים נוספים או התוויות נוספות כמו למשל מחלות פנים שונות למיניהן, כולל גם היכולת להשפיע על הפרשת הורמונים של אותו המטופל בגוף של אותו המטופל בנפחים די קטנים מזהריים. אוקיי, כשמטופל מגיע, מהו בעצם, איך מתבצע האבחון, מהו משך הטיפול ואיך מתבצע הטיפול? גם לשיטה זו יש הבחנה אופיינית לשיטה, וההבחנה נקראת VAS, או באנגלית Vascular Autonomic Signal. בתרגום לעברית זה יהיה האות האוטונומי של כלי דם, או במילים פשוטות יותר, מלאות הדופק. כאשר אני חייב לציין שהנקודות באוזן, אם הכל מתפקד כשורה והכל תקין, למעט אולי 2-3 נקודות, הן נקודות שקיטות ולא מופיעות. כאשר מדובר בשיבוש כלשהו, והמטפל לוקח את הדופק של המטופל ומקרב את הגלאי שלו, את המחט בה הוא הולך לטפל במטופל, מעל אותה נקודה או היטל של איבר או מערכת שונה בגוף, והוא מרגיש שינוי במלאות הדופק, זה מעיד על כך שהנקודה הזו פעילה והיא נתונה לטיפול. הטיפול גם יכול להתבצע במחטים או בלייזר, אני אדבר על המחטים. מדקרים את הנקודה והטיפול נערך בערך כ-20 דקות, כאשר זה למעשה המהות של הטיפול. אוקיי. ארקדי, אנחנו כבר מדברים לא פעם ראשונה, והייתי רוצה לשאול אותך ככה שאלה אישית, איך הגעת לעולם הזה של ביקור, ואם יש לך איזה סיפור אישי לספר לנו? למעשה זה סיפור ארוך, ואני לא מתכוון להעמיק בזה, כי לדעתי לזה אפשר להקדיש תוכנית שלמה, אבל בקצרה, אני נתקלתי באחד השרידים של המטפלים ברפואה הסינית שברחו ממאו מסין והתפזרו גם ברחבי ברית המועצות לשעבר, וכך התחילה ההיכרות שלי עם הדיקור הסיני הקלאסי. לאחר מכן התחלתי ללמוד רפואה, ולאחר מכן עליתי ארצה, ובארץ כתבתי והגשתי דיסרטציה בנושא של פיזיולוגיה פרמקולוגיה של שריר לב, ולאחר מכן יצא לי לעבוד גם במספר בתי חולים, מרכזים רפואיים בארץ, במדענות רפואית, ולעבוד מספר שנים בתעשיית פיתוח תרופות, קרי למעשה בדיקות תרופות לוואי של המועמדים לתרופות. ולאחר כל הדברים האלה החלטתי שאני חוזר למקורות, סוגר מעגל במובן מסוים, והחלטתי שאני מתעסק רק בשיטות ביקור, וזה כולל השיטות שאנחנו כבר דיברנו עליהן מפה.
כשמדובר בסיפור אישי, כשמדובר במטופל מיוחד, אכן, אחד המקרים המעניינים שהיו לי, היה מטופל שעקב פגיעה הרגל שלו נקטעה מעל הברך, והבן אדם התחיל לסבול מכאבי פנטום וסבל מהם כ-21 שנה. כאבי פנטום, לאלה שלא מכירים את התופעה, אלה כאבים מאוד מאוד חמורים של אותה אגפה שאיננה. וחשוב לציין כאן שלאותה בעיה, נכון להיום לא קיימת שיטת טיפול יעילה. כשפגשתי את המטופל ובדקתי אותו, החלטתי שאני הולך לטפל במטופל באמצעות השיטה שדיברתי עליה, וזה YNSA, דיקור קרקפת חדש של דוקטור יממוטו. ולשמחתי הרבה, ולשמחתו עוד יותר גדולה, השיפור התחיל כבר אחרי הטיפול הראשון. חשוב לציין כאן שהוא סבל מכאבים בדרגה הכי גבוהה, משך מאוד מאוד ארוך, עד 24 שעות אחרי פרוץ הכאב, ולפעמים תדירות ההתקפות מאוד מאוד גבוהה, עד 60 התקפות ביממה. לאחר סדרה של טיפולים, בסופו של דבר אנחנו הגענו לרמת כאב מאוד מאוד נמוכה, עם משך זמן של ממש מספר שניות, וכמות התקיפים שהיא מחצית מכמות ההתקיפים שהייתה לו בעבר, ולמעשה הוא נשאר יציב ומקבל טיפולי תמיכה, אבל המצב שלו השתנה תרתי משמע 90 מעלות. אני אכן שלחתי את המקרה הזה לפרסום, וזה התקבל בעיתון האמריקאי, Medical Acupuncture, וזה יפורסם שם במהלך שנת 2012. אוקיי, דוקטור ארקדי קוטלר, מומחה לשיטות דיקור שונות, שוב תודה רבה לך. תודה רבה, הרבה בריאות.